היה אחד שקראו לו ארטבון, הוא היה מלך, גוי. הוא שלח לרבי מתנה. יהלום. יהלום שווה הרבה כסף. נו, אז אתם יודעים, אנשים שולחים משלוח מנות, חכים, בוא נראה מה הוא ישלח לי. אתם יודעים, זה נהיה כבר תחרות היום. כמו שבן אדם ישלח משלוח מנות, בשביל משלוח מנות לעשות קירוב דעת, זה נהיה תחרות. מה שמות, תראה מה שלח לי הקמצן הזה. תראה מה אני שלחתי לו, בוא נשמתי לו, מה נשלח ב-700, הביא לי ב-300. הוא על הפרצוף שלו, לא שולח לו יותר. מה עשינו במשלוח מנות? עשינו תוצאה הפוכה, שנאה במקום אהבה. אתה צריך לשלוח מנות בשביל לשלוח מנות. זה לא החלפת מנות, לשלוח במטרה שהוא לא יחזיר. ואם הוא יחזיר גם סוכריה אחת, וואלה, קוראים לזה בעברית, אחסן מן בלש. אתה יודע מה זה? וואלה, שלח משהו. לא היה צריך בכלל, כל הכבוד, שמה, תודה רבה. מה תודה רבה? לא היית צריך, למה הבאת לי? יש כאלה אומרים, לא היית צריך. היית צריך הרבה יותר, עם משהו ממך. הלו, זה לא המטרה. רבותיי, תקשיבו טוב, תקשיבו טוב. הוא שולח לרבי יהלום ששווה מיליונים. מה הרבי מחזיר לו? תראו לעצמך, אחד מביא לכם, אתם יודעים, היום זה המשלוחי מנות הספינה של שודדי ים. זה כזה סלסלה, חסרה כפיראטים יצאו החוץ, עשו לך ככה. יש לך בפנים, אני יודע מה, עיצובים. פה יושב לך איזה סוכריות דבש, פה יושב לך איזה פסק זמן. מפה, משם איזה שוקולד, משם איזה אני יודע מה, קליק, מליק, כל מיני ביסלים, בלבולי בוח. תראה לך אחד שולח לך דבר כזה, ואתה מחזיר לו טופי. סוכריה על מקד, לא, שלח מנות, הנה, 1-2, זה סוכריה וזה חבילה בפלים. מה, זה עלה לי יקר, 3.5 שקל, אחי. איך זה נראה? הוא שולח לרבי מרגלית ששווה מיליונים, מה הוא מחזיר לו? נתן לו מזוזה. הוא התעצבן, קיבל את החלסטרה. אומר לו, כבוד הרב, מחילה, אבל יש גבול, אתה לא יכול ככה לזלזל בי. אומר לו, חס ושלום, זלזול, חלילה. אומר לו, אני שולח לך מרגלית, אתה שולח לי איזה קלף מגולגל. אומר לו, זה לא קלף מגולגל, אדוני המלך, זו מזוזה. מזומה? לא מזומן, מזוזה. אומר לו, מה זה מזוזה? מזוזות זז מוות. אני נתתי לך משהו, ואתה נתת לי משהו, ומה שאני נתתי עוד יותר קרה משלך. אומר לו, אתה לא מתבייש, אתה עוד מתחצף גם. עוד אומר לי שזה יותר יקר, אני מתעצבן, אתה אומר לי שזה יותר טוב. אומר לו, כן, ואני עומד על כך. אומר לו, למה? אומר לו, אני אגיד לך. אתה נתת לי משהו שאני לא ישן בלילה מהפחד, שאולי יגנבו לי. אני נתתי לך משהו שאתה תישן בשקט והוא ישמור עליך מבחוץ. אתה יושן במזוזה מגינה, כן. אבל זו לא מטרת המזוזה. מטרת המזוזה זה קיום מצוותו של האל יתברך. תדעו לכם, אחים יקרים. אני לא עושה מצוות כסגולה. אני עושה מצווה כי כך ציווני בוראי.